מדינה קטנה, צעירה, אבל מלאה ביזמות, חדשנות, ציונות, התיישבות. והלב הפועם של ההתיישבות כאן, בבית המוסדות הלאומיים בירושלים. כבר עשרות שנים שהחלומות שנרקמים כאן בבית הזה הופכים להגשמה הכי ברורה של התנועה הציונית. מולדת אי אפשר לקנות בכסף או לכבוש בחרב. צריך אתה ליצור אותה בזיעת אפיך. כך אמר דוד בן גוריון, שלשכתו כראש ממשלת ישראל הייתה ממש כאן. הוא לא רק דיבר, כמובן. תחת הנהגתו הוקמו יישובים רבים ברחבי הארץ, והמתיישבים של אז, בדיוק כמו המתיישבים של היום, חיזקו את אחיזתנו בארץ ישראל. בניגוד ליישובים שקמו אז, ההתיישבות היום יודעת גם לחבר זרמים שונים בעם. שבת אחים גם יחד. מיטל זה יישוב חדש בגלבוע, יישוב מעורב של דתיים וחילונים שמנסים לייצר משהו משותף ביחד. באנו לפה מהסיבה שחיפשנו יישוב שהוא מעורב, דתיים וחילונים ביחד. כי בעינינו זה ממש אידיאל לגדל ככה את הילדים, שיקירו מגוון רחב של דעות, לגדל ככה לסובלנות. כרגע חוץ מ-14 קרבילות אין פה שום דבר. והנסיעה על ההר הזה היא די קשה. אוהבים את הטבע, להתקרב אל הטבע, אפילו להתרחק קצת מאיזושהי ציוויליזציה, יש בזה משהו שמוריד מתח, זה מרגש. בטח יהיה מלווה בקשיים, ואנחנו מקווה שנהיה מסוגלים להם. חוץ מזה שגדלנו על ציונות ועל יישוב הארץ והקמת יישובים, כל פעם שהיה קם איזה מאחז היינו הולכים ומשתתפים וכמה שיכולנו בתור בני נוער, אבל זה מאוד מושרש בנו ליישב את ארץ ישראל. אז כששמענו שתופסים פה עוד פינה בארץ, אז זה גם חלק מהעניין, גם משך אותנו לפה. האני מאמין של מיטל זה בעצם שאפשר וכדאי לחיות ביחד דתיים וחילונים. זה שאני דתי זה לא אומר שהיהדות אצלי בכיס, כל יהודי הוא יהודי באשר הוא, ומגיעים ביחד להסכמות ולחיים משותפים, מבחינתנו זה אידיאל, והלוואי שהמודל הזה שנגדל פה יועתק לעוד ועוד יישובים ומקומות בארץ. לפני 4-5 שנים לא היה בשכונה הזאת שום דבר, הכל היה פה משטח של חצץ, ובעצם הבאנו לפה מבנים כדי שנוכל לגור כאן, וזה דבר מאוד יפה וגדול שהצלחנו להביא באמת חבר'ה צעירים שגרו בעיר, להביא אותם דווקא לכאן. הדור שלנו זה דור מאוד מבולבל, גם מבחינת יוקר המחיה, הזהות של האנשים. הבדידות שהם חווים הרבה בעיר גורמת להם בעצם לאבד את הערך ואת המשמעות של להיות יהודי במדינת ישראל. וכשאתה בא לפה לגור בכפר סטודנטים, אז א', אתה רואה איזה יופי זה לחיות בקהילה. עצם זה שאתה רואה את הבתים פה במעגל, זה כבר מחייב את המקום להיות מנוקד ובעצם ביחד. אתה יוצא החוצה לקפה, מצטרפים אליך לקפה. חבר צריך עזרה, חבר מתחתן, חבר נגמר לו אפילו החלב, עוזרים אחד לשני. ומה שחדש פה זה בעצם ליצור קהילה של צעירים שגרים ביחד. חבר'ה מתנדבים פה באזור, גם עושים חונכויות אישיות על ילדים, וגם בעצם מחליפים את התנועות נוער שלא כך נמצאות כאן. כמה שהם מרגישים בודדים ולבד בעיר, פה הם מרגישים ביחד עם עוד אנשים. וכשאתה מחובר לקהילה שלך, אז אתה גם מצליח להתחבר גם למדינה שלך יותר. ואני חושב שזה ערך מאוד, מאוד חשוב שיש כאן. להיות ציוני זה להקשיב למה שהמדינה צריכה עכשיו ולהשתתף, לעזור. לגור פה ולגדל את הילדים שלי פה למרות הכל ואולי בגלל כל הקשיים. לסייע ביישוב ארץ ישראל במה שאפשר. להיות מחובר לשורשים של העם היהודי. לעשות כל מה שאתה יכול כדי
לעזור לעם ישראל באשר הוא נמצא. החקלאות תמיד עמדה במרכזה של ההגשמה הציונית. החיבור לאדמה, לשדות, ריח החציר וריח הפרות הם נשמת אפה של ההתיישבות החלוצית שיצאה מכאן. החקלאות של היום לא פחות מחוברת לארץ, רק מודרנית יותר, יעילה יותר, בריאה יותר. היה לנו חלום לעסוק בחקלאות, כי הבנו שחקלאות היא מנוף התיישבותי מהמדרגה הראשונה, כי פשוט חקלאי אחד יכול להחזיק 300 דונם, 100 דונם, 50 דונם, ולא רק את החצי דונם של הבית שלו. בעצם אנחנו מרגישים שאנחנו עושים פה גם ציונות, גם התגשמות הנבואות, וגם פרנסה, וגם לפרנסה להרבה מאוד תושבים פה מהאזור. זהו, זה יקב תורה. אמר לי מישהו השבוע, דווקא אחד האימפורטרים מחול, אמר לי, אני עובד עם הרבה קווים, במוצר שלכם יש נשמה. יש משהו מיוחד ביין הזה, שהוא תוצר של עבודה קשה, סייעתא דשמיא, ציונות, ישראליות, אהבה. אנחנו מאמינים שצריכים להיות, לעשות הכל בעצמנו. אנחנו עושים את השיווק בעצמנו, את הייצור בעצמנו, את הגידול בעצמנו, את השתילה בעצמנו. הכל עד הצרכן הסופי, אנחנו מספקים לו את הסחורה, ואנחנו מאמינים מאוד מאוד בקפדנות, להקפיד. להקפיד יין זה מוצר רגיש, יין זה מוצר עדין, מוצר שיכול להרס די בקלות. והחזון שלנו, החלום שכל הכרמים וכל הענבים יגיעו אלינו ליקב, נוכל לייצא לכל העולם את היין, ונוכל קצת לשבת איש תחת גפנו ותחת עינתו, אנחנו וכל עם ישראל. מהרגע שהתמר מגיע מהעץ ועד שהוא נכנס לקרטון, אני רואה את זה כיצירת אומנות. היה פה התחדשות בשלוש שנים האחרונות. המפעל עבר תפנית, מהענף שירות הפך למפעל יצרני, שבאמת אנחנו אמנם לא מייצרים תמרים, אבל אנחנו מטיבים אותם. זאת אומרת, אנחנו מביאים אותם ממצב של פרי על העץ למצב של מוצר פרימיום. אני הגעתי לבית אהבה, לא אומרים את זה היום, אבל ציונות, פטריוטיות. רציתי ליישב את ישראל בכל מקום שאפשר. יש תחושה של סיפוק בכל יום שאני מגיע לפה, אני לומד דברים חדשים, אני לומד שפות חדשות, אני נפגש באנשים שונים ומשונים, וכל יום אנחנו מצליחים לעלות בעוד קצת בכוח הייצור שלנו. אנחנו התחלנו את העונה הזאת עם כוח ייצור של 50 טון ארוז ביום. שלשום הגענו ל-68, שזה מטורף, תחשבו, זה טון תמרים. לנו יש ממיינות, אחת שוקלת כל תמר בנפרד ומצלמת אותו, והיא עושה את זה במהירות של 15 תמרים בשנייה. 10 תמונות מכל הכיוונים, היא עושה לו הערכת גודל עם איזה אלגוריתם שמחשב את הגודל שלו ואת המשקל שלו. נחשבים מבחינת בית אריזה לתמרים הכי טוב במדינת ישראל, אם לא במזרח התיכון. להיות חלוץ זה ללכת למקומות שקשה ללכת אליהם ולהמציא דברים חדשים. להיות חלוץ זה להעיז. להקים יישובים, להקים חקלאות, להקים בית, להקים יש מאין. להיות חלוץ זה ללכת למקומות אולי הפחות נוחים. חלוץ זה להיות ראשון. אם אני חלוצה, כנראה. גם אחרי 72 שנה, יש עוד מקומות שאפשר להמציא בהם דברים חדשים שעוזרים לציונות. מאז ימי הראשונים של ההתיישבות היהודית בארץ ישראל, היוו המתיישבים חומת מגן ביטחונית כנגד התקפות אויב.
ממסתננים דרך כוחות צבא עוין ועד לארטילריה וטילים. כאן, בכניסה לבית המוסדות הלאומיים, התפוצצה מכונית תופת בזמן מלחמת השחרור. אבל הסכנות הביטחוניות לא הרתיעו את המתיישבים אז ולא את המתיישבים היום. לפני 14 שנה אחרי הפינוי מגוש קטיף, הגענו לפה זוג צעיר יחסית, מתוך חלום להקים יישוב חדש, להקים חקלאות חדשה. היום, אחרי 14 שנה, אני מגדל כמעט את כל סוגי הירקות, יש בטטות וכרוביות, ברוקולי, אננסים, מפונים, כמעט כל הגידולים גדלים פה. יש פה גם בעלי חיים, נכנסנו עכשיו, לולים. אני חלום מאז שאני קטן לגדל, להיות חקלאי, לעבוד עם האדמה, עם הפירות, עם הירקות, להחזיק אותם, לגדול איתם, וחלום הזה מתגשם. היישוב מתמודד בעצם עם כמה דברים. בהיבט הביטחוני יש לנו פה, אנחנו סמוכים לגבול ישראל-מצרים, שזה אומר דאש, אייסס, נמצאים פה מעבר לגדר, יש לחימה של המצרים עם דאש כמעט כל הזמן. יש פה הפצצות כבדות על הגדרות, לא בתוך היישובים, אבל על הגבול. יש את נושא עזה שהוא נושק אלינו כל הזמן. בני נצרים בעוד 20 שנה אני מתפלל ומקווה ועובדים על זה גם. יהיה יישוב, לא יישוב הקצה פה, אלא יישוב שאחריו יש עוד שלושה יישובים דרומה לכיוון קמעין קדש ברנע. יישוב גדל, 300 משפחות, מלא בקליטה, מלא במבוגרים, מלא בצעירים, ילדים, תינוקות. יישוב שמח. לגור פה כשעזה פה מאחוריי זה לא דבר פשוט. קשה מאוד לקלוט לפה משפחות חדשות. קשה מאוד לחיות בקהילה מאוד קטנה, מאוד אינטנסיבית, שמתמודדת עם מגדרים ביטחוניים וכלכליים. למעשה, בשנתיים האחרונות, אחרי כמה שנים קשות של ניסיונות לצמוח ולהגדיל את הקהילה, הצלחנו להכפיל את האוכלוסייה בקיבוץ. הפכנו לקהילה מעורבת של דתיים וחילונים. הגיעה לפה קבוצה מאוד גדולה, כ-15 משפחות הגיעו בשנתיים האחרונות, שזה למעשה כמעט והכפיל את האוכלוסייה בקיבוץ. חבר עולמות בין האנשים. שוני במחשבה, בתפיסות, הכל מתחבר, מתנקז למקום אחד. יוצר משהו גדול ויפה. בעצם בתחושה שלנו זה שפרצנו איזשהו מעגל מחשבתי שזה רק חילונים או רק דתיים, אנחנו שייכים לכולם. ובעיקר שתהיה פה קהילה חזקה, שתדע לתמוך אחד בשני ולהכיל אחד את השני ולחיות ביחד. איך נשמע? היום מתמודדים עם אתגר ביטחוני, שזה בעצם כל יישובי העוטף. ספציפית בקרם שלום, האתגר מעבר לירי השוטף זה גם חדירות, מנהרות. למרות הכל, זה יגדל, זה יצמח. הכל יפרח פה. ואולי דווקא בגלל האתגרים האלה, כל אחד מאיתנו נמצא פה. יוזמות רבות בפרויקט הציוני נולדו בבניין הזה והוגשמו בכל רחבי הארץ. אלפי האנשים שעברו כאן בכל השנים חלמו חלומות שאותם אנחנו מגשימים עד היום. ויש עוד כל כך הרבה לעשות. הסיפור הציוני עדיין בעיצומו. עוד חוליה בשרשרת דורות של אלפי שנים. כי התיישבות היא לא רק פעולה, היא גם אופי ודרך חיים. מאברהם אבינו, המתיישב העברי הראשון, דרך החלוצים, אנשי חומה ומגדל, מייבשי הביצות, ועד מפריחי השממה, האנשים הנפלאים שהרגע פגשתם. שיהיה לנו בהצלחה.